בעניין הזה אנחנו עם שניים, עם מיקי גיצין, מנכ"ל הקרן החדשה, מתן פלג, מנכ"ל אם תרצו. קודם כל אני רוצה להתחיל באיזושהי הבהרה, כדי שלא יגידו שאנחנו עושים פה הונאת הציבור. מיקי, עם כל הכבוד, הוא לא מנכ"ל הקרן לישראל החדשה, הוא מנכ"ל הקרן החדשה בישראל. מנכ"ל הקרן החדשה קוראים לו דניאל סוקאץ', והוא בכלל אזרח אמריקאי, הקרן לישראל החדשה, ארגון אמריקאי. אנחנו לא בעניין הזה. קודם כל, בוא נעשה, אבל רגע, שנייה. ארגון פוליטי זר, ארגון פוליטי זר. לא, חשוב רגע, שנייה, שהציבור ידע מול מי יש לו עסק, מול ארגון פוליטי זר. קודם כל, עברה. לגבי מה ש...